אז כן, אז יופי, אז כיף לראות אתכם, ואני שמחה נורא שכולכם הגעתם, למרות שזה שעה שונה, אם כי אני רואה שאני חוזרת למי שמקשיב להקלטה, שיש כאלה שכן רוצים את השעה 7, אז יופי לנו, נעשה מדי פעם 7 גם כן. ועכשיו שאני בטיולים, אצלי כאן באירופה זה 6, אז דווקא 6 זה שעה טובה, כי אנחנו הולכים לאכול רק ב7, אז אחרי שאנחנו גומרים את התרגול, אפשר ללכת לאכול. כן, יופי לנו. אז חבר'ה, כרגיל, אני מתחילה בישיבה כדי לתפוס אנשים שנכנסים מאוחר, לכן אנחנו מתחילים תמיד במסאז'ים בידיים, כי פה עוברים המרידיאנים של חמשת האיברים החשובים שלנו, הלב, הריאות, המעיים. אז מרידיאנים זה כמו עורקים, כמו ורידים של דם, אבל פה זה מרידיאנים, זה הערוצים של הצ'י. צ'י זה כוח החיים שאנחנו מקבלים מהטבע. אז חבר'ה, בואו ניקח קצת צ'י מהטבע, תרימו קצת מהאדמה, תרימו, ותכניסו לתוך הגוף, איזה יופי. אז ברמה תמיד תנשמו פנימה, שאיפה, דרך האף, ונשיפה פנימה, כן. הרגשה נהדרת, שמרגישים את כל הקשי, את כל האוויר הצף נכנס, וגם כשאנחנו מכניסים פנימה, אתם יכולים לרדת עד האדמה, לתת לאדמה את כל הלכלוך שיש לנו, את כל הקומפוסט, כי אתם יודעים שהאדמה עושה לנו מהדברים שאנחנו לא טובים לנו, עושה לנו פרחים, כן. ואנחנו גם כשעושים מסאז' באצבעות, אנחנו גם כזורקים החוצה את כל מה שלא טוב בתוכנו. אז הזרת זה קצה המרידיאן של הלב, הלב מתחיל מפה, המרידיאן של הלב מתחיל מפה ועובר עד הזרת, כן. עושים מסאז' גם ביד השנייה, הריאות שלנו מתחילים פה מכן הכתף, אפשר לתפוח קצת עליהן ולעבור גם כן על הזרוע עד האגודל, פה זה קצה המרידיאן של הריאות וחשוב מאוד לתת להם גם כן. מסאז'. האמה זה קצה המרידיאן של מעטפת הלב, הקמיצה והאצבע זה קצות המרידיאנים של המעי הדק ומעי הגס. אז נעשו ממש מסאז' טוב לכל אצבע ולזרוק החוצה את המרגשות הלא טובים, מחשבות לא טובות, מתחים, פחדים, מי יודע. יש לכולנו דברים לא טובים לפעמים. כדאי, אני רוצה עכשיו שאתה יחד איתי שתרגישו כיף. אז תזרקו הכל לאדמה, קומפוסט לאדמה, שתגדל לנו פרחים מקסימים. וכמו שקודם יהל עשתה לנו מסאז' בפנים, יעל היא גם יודעת על EFT, והיא ממליצה לכם ללכת ל-EFT. אני אשלח לכם גם כן, מי שרוצה שאני אשלח לכם, תשלחו לי אימייל, ואני אשלח לכם מה שקיבלתי בדואר על EFT. ואפשר גם לחפש בגוגל, ויום אחד אני אתן ליהל עוד פעם לדבר כאן בקבוצה שלנו על זה, שתלמדו קצת יותר על ה-EFT, זה כדאי גם כזה דברים נורא דומים לצ'יקונג שאנחנו עושים, וכדאי לכם ללמוד את זה. יופי לנו, אז בואו נעשה קצת מסאז', בלסת יש לנו המון נקודות דיקור, כן, פה למטה, מתחת לשפה, ומעל השפה זה מגיעים, המרידיאנים שלנו מגיעים עד המוח שלנו, פה זה העין השלישית, שזה האינטואיציה שלנו, הדמיון שלנו, וגם פה זה טוב תמיד ללחוץ כאן על הגבות וללכת מאחורי האוזניים, וגם פה לזרוק החוץ את כל מה שלא טוב. הסינים מושכים באוזניים וזרוקים החוצה מה שלא טוב. אפשר לעשות בכלל מסאז' יותר טוב באוזניים, אבל אנחנו לא נעשה עכשיו. והבחווה אני תמיד עושה, הבחווה פה זה למעלה, זה שקה השביעית, שקת הכתר, מפה אנחנו מקבלים צ'י מהשמיים, ומאה נקודות דיקור, תמיד טוב כאן לטפוח, וגם לעשות לנו מסאז' בראש, איזה כיף, הרגשה נהדרת, אני אוהבת גם פה מאחורי הגב, תצפתו לכם פה, אוקיי, ועכשיו נעשה עוד כמה תפיחות, פה זה שורש היד, כל חמשת המרידיאנים של חמשת האיברים שציינתי עכשיו, ופה, כמו שהסינים אוהבים לעשות, 60 פעם תפיחות כאלה עד 100 פעמים.
וכמו שיהל הראתה לנו קודם, פה זה הזרת שלנו, זה קצה המרידיאן של הלב, הפינים עושים את זה גם בצורה כזאת, וגם בצורה כזאת, אפשר לתפוח גם על הצוואר שלנו, ומי שיש כאבי צוואר, אולי זה יעזור. אז בואו נעשה גם כן עכשיו לצוואר, ככה מתיחה פה, מתיחה פה, וכמו שאני אמרתי הרבה פעמים, איפה שיש כאב, סימן שהצ'י תקוע, אז צריך להזרים את הצ'י בכל הגוף, וזה לא מיד נעלם, אבל תמיד תגיעו עד המקום שזה כואב, אל תכאיבו לכם, אל תעשו ככה שזה יכאב לכם, עד המקום שזה קצת כואב ותפסיקו, אבל לאט לאט הצ'י יגיע למקומות שכואבים. אז בואו נעשה עיגולים קטנים של הצוואר, ושרה, אני מקווה שלא כואב לך, שאת עושה עיגולים קטנים, אם זה כואב, תעשי את זה עיגולים קצת יותר קטנים, יופי, לא אחורה כל כך, רק טיפונת אחורה, ולמטה עושים את זה 10 פעמים לפני השינה, ולא עכשיו. עכשיו בואו נעשה את צוואר הגוף, אצבע על הסנטר, אחורה, מעלה, קטנה. עיגול קטן, אנחנו נהיה כמו עגורים באכולה, נקווה שהם דרדריים, אפשר להוריד את האצבע אם אתם לא יודעים לעשות עיגול טוב, ומי שיכולה גם שתרד עד למטה, עד המותניים, עד הברכיים. זה ממש תרגיל נהדר לגב העליון, גם לעורף וגם לצוואר. תחליט פה גם כיוון, מי שיכולה, מי שרוצה, מי שיכול ורוצה, אני יודעת גם צבי פה נמצא איתנו, ואולי עוד איזה גבר נכנס, מי שהרגשתי, הכל בסדר. גם כתפיים אני יודעת לסובב, זה סיבובים נהדרים, למעלה, אחורה, למטה, קדים, וזה בשביל השכמות טוב. כל השכמות פה מאחורה להתנשק, איזה כיף, ממש טוב. אתם מכירות אותי, מכירים אותי כבר, שאני עושה, בזמן שאני עושה את הסיבובים של הכתפיים, אני גם עושה לי מסאז' בברכיים שלי. אני אראה לכם את הברכיים עכשיו, כיף, עד שני, יופי, כמרידיאנים של הצ'י עוברים בכל הגוף, טוב גם לתפוח בצדי הרגליים, בפנים, למטה, מתחת, למעלה, תמיד זה טוב. וכמו שאני תמיד מסבירה לכם, כשעושים מסאז' בברכיים, חשוב גם לעשות מתחת לברך, איך אני אראה לכם את המתחת לברך שלי, כן? למה? כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, והרבה אנשים כואב בגב התחתון. מתי היום הייתי במוזיאון קונס בציריך, ולא שכאב לי, אבל התעייפתי מאוד, הולכים לאט לאט, עומדים, מסתכלים על התמונות, זה קצת כואב, או קצת מעייף. אז חשוב כמה מה שלתת פה, מתחת לברך, כאן המרידיאנים עוברים. וגם כמו שהוספנו לאחרונה, זה חשוב גם לעשות את הפסול, מסביב לפסול, ומסביב לפסול, גם פה עוברים למרידיאנים של הגב התחתון. אני עושה עכשיו את הרגל השנייה, את הרגל השנייה, אחרי מסאז' תחת הברך, וגם מסביב לכפול, ומסביב לעקב. הסיבובים של הכתפיים, אפשר לעשות את זה לשני הצדדים, גם קדימה, למעלה, קדימה, אחורה, תמיד לתת לשכמות שלנו להתנשק, נכון. למה? כי זה מרחיב לנו את הריאות, חבר'ה. אנחנו רוצים שהריאות שלנו יהיו מלאות בחמצה, שאנחנו נושמים, מאוד חשוב. ואתם זוכרים שכל הריאות הלולריות בתוך הצלעות, יש לנו כאן ממש כלוב צלעות, חייבים למתוח את הכלוב לצדדים, אחר כך נעשה את זה במידה, אנחנו עושים מתיחה נהדרת, צידה, כן? למעלה, נכון, למטה, אחורה וקדימה, כן? ותכף נעשה את כל מיני תרגילים, שזה ממש מותח את, מותח את כלוב הצלעות לכל הכיוונים, ומגדיל את הריאות, שיהיו מלאות חמצן טוב שיבוא לכל הגוף ובמיוחד למוח שלנו.
טוב, נעשה קצת סיבובים פה על הישבן, ככה מסביב, סביבה, זה כיף, וגם הצידה, מותחים את המרגיאן של האות, ו... אוקיי, לפני שנעמוד, נעשה לנו קצת מסאז' גם בכפות הרגליים, למרות שמרים היום איננה, אני לא חושבת, לא ראיתי את שמרקפה, אבל... אני יודעת שתמיד אוהבים את הרפלקסולוגיה הזאת לעשות, אז תחזיקו את ה... קודם כל תלחצו על הברך, שנייה ככה תלחצו טוב טוב, ממש מותח לנו כאן את הירך, תרגיל נהדר, תחזיקו את הבעונות עם יד אחת, עם היד השנייה תעשו מסאז' בכל אורך כף הרגל, למטה למעלה, עוד השעה נהדרת. ואני עושה גם פה במוח שלנו, הבוהן הגדולה, זה המוח שלנו, כן? טוב לעשות את זה שלא יהיה לנו אלצהיימר, ואתם מכירות אותי כבר, מכירים אותי שאני עושה גם בין שני הבעונות הגדולות, אני עושה פה גם מסאז' טוב, איזה טוב נגד צורבת. לפעמים אני מקבלת צורבת. אוקיי, עכשיו רגע שנייה, שוב פעם. עושים את הברך, מרגיש אותה מתיחה, בעונות מחזקים, מגעצים את כף הרגל מלמעלה למטה, בוען, טוב, ופה בשני הבעונות נגד צורבת, שכחתי לעשות ברגל השנייה ונעשה את זה פה וגם ברגל השנייה תעשו את זה, מרחי מרחי כפיים, תודה לכם רגליים, סינים עוזרים לעשות איזה 60 עד 100 פעמים, כמו כל דבר אחר שהם עושים, כן, יופי לנו, כן. מזמן גם לא עשינו את המסאז' הזה פה, אתם זוכרים שפה, בין האגודל והאצבע, כאן זה גם כן טוב נגד כאב ראש, וגם כאבים בכל הגוף, אז כדאי לעשות את זה, גם הסינים עושים את זה ככה גם כן, 60 פעם עד 100 פעמים, וגם ככה, פה בכלל זה טוב לעשות גם את המסאז' הזה, ככה, גם בצורה כזאת, ולסובב ככה את הידיים, את הכתפיים, ובצד השני, תמיד טוב, וללטף לנו את הזרועות, וגם פה זה מקום טוב לתפוח, תהיה אדום, אין לכם תרגילים, תוכלו לראות. המון תרגילים יש לנו שאני לא תמיד זוכרת את כולם, אז זה כדאי לעשות אותם. וזה טוב שאנחנו חוזרים למעשה, זה טוב שחוזרים על אותם דברים, אז ככה גם אנשים אמרו לי את זה, עצם זה שאתם חוזרים על אותו דבר, אתם לומדים את זה בעל פה. ואז לא חייבים להסתכל על ההקלטה כל פעם, נכון? טוב, אז עכשיו נעמוד, אני אשים אותי עכשיו בגדול שאני אוכל לראות עצמי, ואני מקווה שגם אחרים יכולים לראות, אני פה בחדר במלון. אז כרגיל אני עומדת בפיסוק קטן, ברוחב הכתפיים, הברכיים שלי קצת כפופות, הישבן כאילו יושב על כיסא גבוה של צ'י, הקודקוד תמיד לשמיים, כדי שהגב שלנו יהיה כמה שיותר מתוח, והסנטר תיפול לפנימה, והלשון על החיך העליונה. עכשיו תסובבו את האגן מצד לצד, והידיים זורמות יחד. למי שרוצה סיבוב יותר גדול, שתרים את הבוהן או את הקיר, כן, וזה יהיה טוב. תראו לכם על הדנטיין, הדנטיין זה הדנטיין התחתון, זה הבטן שלנו מתחת לטבור, פה כל החגורה הזאת, עד הסוף הכל פה מלא בצ'י, זה המחסן שלנו, של הצ'י הפיזי, המרפא, מאוד חשוב. ואל תשכחו גם לתפוח מאחורה, פה זה הכליות שלנו, לתפוח עליהן, עוד למסאז', פה זה המינמן בין הכליות, גם חשוב לגעת בו, לתפוח עליו, פה זה הצ'י המולד, נולדתם עם זה, וזה יישאר לכם בכל החיים, אז תמיד יהיה לכם קצת, קצת
זאת אומרת, אנרגיה של החיים, אבל לא מספיק, אתם רוצות לעשות הרבה יותר בחיים, נכון? אתם רוצים לעשות הרבה יותר. אז חשוב תמיד תמיד להביא את צ'י והיקום אלינו. כן, כל התרגילים שאנחנו עושים, אנחנו מביאים צ'י והיקום. יש כל כך הרבה תרגילים יפים, נכון? מסובבים כדור של צ'י לפנינו. עושים, נעשינו את העננים שלנו פעם שעברה, ננסה גם היום. מורימים ומורידים, איזה כיף, אנחנו עפים בעננים. כנסת, תודה. אז אנחנו טופחים על הדנטין התחתון, ועל הגב, על הפיות, פה גם על החסך חשוב לטפוח, ועוד, לב. ויותר גבוה, אז פה באמת כדאי להרים את העקב, כדי לדעת כמה שיותר רחוק, לא רק על הכתף, אלא גם על הגב העליון, גם שם כאילו נוגעים בפלעות שלנו, מורידים את המתח מהכתפיים, ורק מי שפה בהיריון, אם יש מישהי, שלא תעשה את זה, כי זה עלול להוריד גם את הבלעת. אנחנו לא רוצים דבר כזה. אז יפי לנו, תרגיל נהדר. לעשות במשך היום, שמחכות בתחנת אוטובוס, לעמוד ככה ולעשות את זה. דבר נורא נורא כך, נכון? אני אוהבת לעשות גם בגדול עכשיו. זה קצת יותר חזק, אז לא כל אחד צריך לעשות את זה. תסתכלו לי על הבלגן, אבל זה מה שיש. רק הגענו הבוקר, אתם לא הספקנו לפתוח את המזוודות, לפרק, אנחנו טוב. נוסעים. רגע, גם הבוק, אז לא נוסעים אחר, נוסעים אחרתיים, סליחה, לבולבלת, מחרתיים נוסעים. לא מחר, מחרתיים נוסעים לחור. שמעתם על חור? חור זה אוקשור, אני לא יודע, זה קווייר בצרפתית, כל ארץ יש לו שם אחר. יש פה שלוש ספרות שמדברים פה בשפצה, הם מדברים דמנית, מדברים... עכשיו תקפצו לכם על העקבים ותנערו את האצבעות, כל המרידיאנים של האיברים החשובים שפה. מאוד חשוב שהצ'י יזרום לנו טוב טוב. אתם יכולים גם להניח את עקבים על הרצפה ונער ככה את הברכיים. תרגישו גם את הדם זורם. אני אוהב את ההרגשה הזאת, אני מקווה שבנתם את ההרגשה כשהצ'י זורם. בדרך כלל לא מרגישים את הצ'י, אבל פה שעושים ככה ממש מרגישים אותו, נכון? אני אוהב גם לעשות את התרגיל הזה, למרות שאומרים שאין, זה לא ממש תרגיל פיזי, אבל תרגישו שאתם מביאים צ'י בתוך הדנטיין שלכם, מהיקום, וגם נותנים בחזרה, נותנים ליקום, נותנים לחברים שלנו. תמיד אנחנו גם יוצרים, בזה שאתם עושים את התרגול הזה, אתם יוצרים צ'י, יוצאים פה שדה של צ'י בינינו, חבר'ה, זה כל כך חשוב שאנחנו יחד בקבוצה ביחד, יוצרים שדה של צ'י. פה זה הדנטיין האמצעי, זה הנשמה שלנו. אנחנו נותנים אהבה, אז זה מרכז שני של הצ'יפון, פה זה הפיזי, פה זה הנשמה, ופה זה התודעה שלנו, כן, פה דיברת על העין השלישית, ועל הבחווה, פה זה המחשבות שלנו, ואנחנו גם כן נותנים וקבלים, להשתמש בכל שלושת המרכזים האלה, זה מה שיפה בפרגילים שאנחנו עושים, לא רק הכל פיזי. יופי לנו. בואו נעשה את התרגיל שאנחנו מושכים מהים, תתפסו חבל, ותמשכו, אתם זזים הצידה, זה מותח את הגוף שלנו קצת. גם תרגיל פיזי, וגם תודעתי. תחשבו, למה אתם מושכים את הסירה מהים אליכם? מצפים לנסיך שלכם, לנסיכה שלכם, או אתם מקווים
לנסוע לאיזשהו מקום לטיול, לאיזה קרוז, או מי יודע מה, אולי אנחנו שיבנו לכם מתנות, מי יודע מה. אוקיי. נעבור עכשיו לסיבובים של המותניים, שהידיים על הכליות או על המותניים. תעשו סיבובים בטבח שלכם, בפן הגדול. תחליפו כלים. וכפי שאני מכירים אותה, אני גם אוהבת לעשות את זה גם בצורה כזו של שניות. מי שרוצה גם לנסות ולא יודעת איך לעשות את זה, סיפרתי לכם שאתם עובדים, אתם מדמיינים שיש לכם זנב ארוך עד הרצפה, והזנב מצייר מסביב שתי כפות הרגליים שלכם, מצייר שני עיגולים, אז יוצא כאילו שמונה, מצייר שמונה בין שתי הרגליים, ועולה למעלה לברכיים, למותניים, לכתפיים, ואז מחליף כיוונים, יורד למטה בחזרה. נכון? פיתול טוב לגב שלנו, נעים מאוד. מי שיכולה לעשות את זה, מי שיכולה לעשות את זה. אוקיי, אפשר לנהל עכשיו את העץ הגדול שלנו, אתם יודעים טוב לזה שאני נורא אוהבת. לנהל את העץ. שכל העץ מתנהל ברוח. כן, או תדמיינו שאתם מקלבלב קטן שיוצא מהמים ומנהל את כל התורה שלי שאתם. זאת נירה תמיד, המורה שלי תמיד הייתה מספר לנו שהקלבלב תמיד יותר בריא מהאדון שלו, ולכן חשוב לעשות את זה. כן? יופי, אני מקווה שאתם רואים לעשות את זה לפחות פעם בלי. אוקיי, עכשיו בוא נעשה את הזנב שלנו, זה תרגיל לגב התחתון, מכניסים את הזנב ומוציאים אותו. לעשות את זה בסביבה כזאת כמו רקוד כזה, טיפות של גבקיים, על הצד השני, הצד הסודי ככה, עוד קדימה, ותשאיר את כל הטורס, את כל הקדימה שלכם ישר, קודקוד השמיים, גם הראש לא זז בכלל, רק הרגליים מסתובב, בקטן, בקטן, מסתובב. אז מכניסים את הזנב, קדימה, הצידה, אחורה, הצד השני, קדימה, קטן, קטן, קטן. אפשר לשמות כיוון, אפשר לעשות את זה בצורה של שמיניות, מה שנוח לכם. ‫אז תכניס את הזנב וגם תחבו עצים קצת. ‫מרגישים כמה זה טוב? ‫תרגיל נהדר לגב התחתון. ‫אני עושה את זה כמעט כל יום, ‫כי פה ושם אני עומדת הרבה, ‫הולכת לאט, וזה עוזר, ‫ממש עוזר להרגיש להרגשה טובה. ‫אז התחלנו בה. ‫אני רואה שאנשים עדיין נכנסים. ‫אז תמיד אני מתחילה ‫עם התרגיל של... דם הגור, זה תרגיל נהדר לגב העליון, זה עם הזנב, תרגיל נהדר לגב התחתון, ועכשיו נעשה תרגיל לגב האמצעי. אז תרימו את המרפקים, הידיים בפיות, מביאו החוצה, תקופה של הגב, נותנים המרפקים במשל, והשואפים עובר דרך האף, אם אמרים דרי עוד אמרה חמצה לזכים, נשפה ושאיפה. מדברים לדעת, מרגישים עכשיו ועוד שלכם, מתרוקנות עכשיו ופה מתמן עוד המון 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 חמצה לזכים. וכל החוליות שלנו נתפודות אחת מהשנייה, פה הן חוזות חזרה, אז בגב שלנו, לעמוד השברה שלנו כיף, גם כן, אני אראה לכם אותי מהצד שוב, כי אני רוצה שאתם נכנסים פנים, אתם תכניסו גם את הזנב פנימה, כן, תפגיש לו בסיפור. אז אוקיי. ונשפה.
נכון, תגיד יופי? כן. תגיד, אני אוהבת להתנער, בין לבין, רגל לרגל, נכון, שהידיים שלי גם כן, לסובב קצת. באמת. ועושה מה שעושים, עושים לעלות דרך אחת למעלה, בשביל לעלות, ותסובבו את השוק. עכשיו אחד, צד שני, וזה ממש הספקה שבו משקל, וגם המשקל שלנו עומד כולו כפול על רגל אחת, וממש דברים נגד בריחת סיגדן. נכון, כן? עכשיו בואו נראה למטה, אני צריכה לשתות קצת מים, נכופף עכשיו את הראש, את הכל, בום, השתתה על גנדה, תקחו הכל את הראש, פיים, את הזרועות, כל הגוף תקחו, הראש עושה כן ולא, תרצו כמה שיותר למטה, כמו שאתם יכולים, אם אתם בישיבה, אפשר גם תלורים, עד המותניים, מישהו יכול להגיע עד הרצפה, זה כן, עד ערכן עדיין, תקופות, תשתלבו עם הראש, תשתלבו, תרגישו שכל אדם תיאזן עם עצמם, ועוד תרגיל הרגליים, תישבו את הרגע את הדרכן אם אפשר, ועכשיו תעלו למעלה, עם יד על החוליה התחתונה, תעולים חוליה אחרי חוליה, וחוליה מלמטה עד למעלה. תרגיל נהדר, נכון? יופי. בואו נעשה את המתיחה של הצידה שלך, שדיברת אתכם עוד קודם על זה, נתרחץ בקשר, כן? ונשלח תחפץ הצידה, עם היד הזאת, שיהיה ממש מתיחה נהדרת, על הצלעות שלנו, הצידה ממש חשוב כל הצלעות, ופה, אז זה מבחינה פיזית, מבחינה מודעתית, תחשבו, איפה אתם רוצים שהחץ שלכם ילך? איזה מגמה יש לכם בחיים? מה אתם רוצים להגניש, כן? גם מתיחה טובה. עכשיו, תנוחו תיפול, תפסו לרגע, ותפעיל את החץ והקשת לצד השני. נכון, נדבר. נכון, מתיחה נדבר. ושלחו את החץ. מה אתם רוצות, מה אתם רוצים להשיג עם החץ שלכם, ומה אתם רוצים לפגוע, או להוריד, או לעשות, להשיג, מה אתם רוצים להשיג בחיים? תבואו בחזור. אני אמרתי לך תודה, זה גם היה קצת, כן? והיום איתנו אלי שבע, את יכולה למצוא את השיר על האגורים, אלי שבע? על האגורים? כן, יש לך? כן, בבקשה. אז אני מוכרת את זה. יש לי יד, נרמה את העסק. שאיפה. ונשיפה. I feel it all down on my floor.
אלישבע, יש לך גם את הנחשים? תשאיר לנחש? יש לי. נהדר. את רוצה? אני כן, כי עשינו את זה רק איתך פעם או פעמיים, ולא הספקנו לעשות את זה שוב. לא, אנחנו עושים את זה לפעמים בלי שירים, אבל זה שיר נורא קשה, אני עדיין לא יודעת אותו, אז אני לא יכולה לשיר אותו. אבל אני נורא רוצה לי עם שירים, אני נורא... אז אם יש לך את השיר על הנחש? כן, רק שנייה שנדלג על הפרסומות. הכל בסדר. אז אנחנו פה משתמשים בשלושת המפרקים של הזרוע שלנו, זה הראש של הנחש, נכנס כאן למערה, מגיע עד הדרך. היי, מה קרה? בואו עכשיו נעשה קצת רפיונות, רפיון לכתפיים שלנו, טוב תמיד להפות, אתם מכירים את התרגיל הזה כבר, מעלים ידיים למעלה בשאיפה ומפים. תרגיל נהדר להפות את הכתפיים, את כל הגוף, איזה כיף. שאיפה דרך האף והרפיה. וכבר הסברתי לכם שטוב אפילו... לעשות הרפייה, כאילו לעשות מתיחה, קטופה, חזקה, חזקה, תעשי ככה, ואז ההרפייה הרבה יותר. קודם כל. דרך האף העיניך. שאיפה וחיבוק, חבקו את עצמכם, חובה עליכם לאהוב את עצמכם דבר ראשון, אני תמיד חוזרת על זה, ואהבת לרעך כמוך, איך אפשר לאהוב את הריח שלכם אם אתם לא אוהבים את עצמכם, אז חייבים קודם כל לאהוב את עצמכם, ויש לכם איכויות נהדרות, תתרכזו באיכויות שיש לכם, תאהבו את עצמכם, ואז תוכלו לאהוב את האחרים ולעזור לאחרים. זה גם ככה. לחוק על הירכיים. אני אומרת, מה, מאיפה שכחתי את השם, אני שוכחת את השמות לאחרונה, טוב, לא נורא, ואיריס את פה גם כן נדמה לי, נכון איריס? רוצה לעשות לנו את הבולבולים שלנו? אני אנסה, תני לי דקה. בסדר, אין בעיות, אני בינתיים מסביר איך לעשות את זה, אנחנו עוברים מרגל לרגל, מרימים את כפות הידיים בצורה כזאת, ומרימים את העקב, מסתכלים על העקב, ואנחנו נצא לשני, זה ממש פיתול, פיתול הגב שלנו נהדר לצדדים, עושים את זה לאט, ועכשיו גם יותר מהר, להשאיר על הגוף ולמוצא... נתיבה, תסבירי שוב בבקשה איך את עושה את זה? אז אני שמה שתי כפות ידיים ככה, אחת מול השנייה,
ואני מרימה רגל אחת, מסתכלת עליה, לבריאות. את אותו צד? את מרימה את אותו צד? מרימה את הצד הזה, איזה של היד העליונה, כן. מרימה את העקב, מסתכלת על העקב, אז ממש הגוף שלי כאן מפותל, ממש הרגשה נהדרת. ואז אני עוברת לצד השני, מרימה את העקב השנייה, השני. ושוב פעם, אני ככה מתקפלת, ככה מסתכלת על הפיתול נהדר של הגב. או לעד קטן, או יותר מהר, תכף נראה איך השיר הולך. עד השיר, נעשה אותו. כן, לא מזמן איריס לא נגנה לנו אותו, אני אוהבת את השיר הזה על הבולבולים שלה. אוקיי, עוד קצת. לפעם אני אעשה את הדברים אחרים ככה. ולעשות. קטן שלנו. אוקיי, אני מוכנה. על ראש הברוש בחצר, שמחה המולה, שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה. האפרונית בסולנית נקטה את הגרון, שירה בקטנה זאת המקור וגם פתחה. ברון אנחנו לא רצים מילים, רק זו הפולפולים. אנחנו גר ולא מילים, לא רק מדבר. בואו נתחיל קצת לעשות את ה-18, ואם תוכלי גם את להכין לנו את, את הציפורים. זה כבר מוכן, מתי שתרצי תגידי. זה ההתחלה של ה-18, אוקיי? שאיפה דרך האף ונשיפה דרך הפה. שאיפה, וגם אנחנו הולכים לקראת הבעונות, ונשיפה הולכים לקראת העקבים. זה גם האלמנט של החורף, המים, איזה מספר אחד מתוך ה-18. תרגיל של שלווה, תרגיל של כיף, אתם כאילו שוחים בתוך המים, זה נשיפה. עוברים למספר שניים, שאיפה ונשיפה ונשיפה. וגם שאיפה, שאיפה, נשיפה, נשיפה. אל הדעונות, אל הדעונות, אל העקבים, אל העקבים. כשאנחנו שואפים, אנחנו גם נותנים לשחמות שלנו להתנשק מאחורה, וכשאנחנו נושפים, אנחנו מוצאים שוב את כל הלכלוך שיש לנו בגוף, אתם זוכרים? בגוף, בראש, בלב, כן, יש לנו מחשבות לא טובות, רגשות לא טובים, לזרוק החוצה, הכל, בתור קומפוסט לאדמה, עם האדמה גם עושה מזה, תכין יפה. נעבור למספר 3, זורקים כאילו כדור מיד ליד, והגן שלנו הולך לצד השני, קוראים לזה ריקוד הקשת בענן, וגם קוראים לזה רעמת האריה, אצלנו בקבוצה, קוראים לזה רעמת פניה שלנו, זה תמונה לברכה, התחילה באמת רעמה יפה ואדמונית, אבל לא הספיקה לגדל את זה. אבל אני מקווה שעכשיו ירוקדת איתה משם בשמיים, כמו ריקוד הקשת בענן. תמיד אנחנו חושבים עליה, כן. אוקיי. ננוע עכשיו לפני מספר 4. 4 זה 3 הרצאות שלנו.
נתחיל עם האדמה, המון שי, ושאיפה דרך האח עולי לאב השמיים, שמותיר עלינו שי, אנחנו בני האדם באמצע, אנחנו האוצר השלישי. אמא, שמה, אמא, אבא ובני אבא. שלושה אוצרות נדרים, שנולדנו איתם ונשארו איתנו כל החיים, נכון? כיף? שאנחנו עשירים, שם שלושה אוצרות נדרים, עם האדמה שמחזקת אותנו, מחזיקה אותנו כל יום. אבא שמיים שמגן עלינו למעלה, ואנחנו בני אדם, שאוהבים את עצמנו ועושים המון דברים טובים לעצמנו. טוב, נאמרו מספר 5, נדעים שי מאחורה, קדימה. נשיפה ונשיפה. כמו שהסברת לכם, תראו, זה נסיגת הקוף. הקוף בורח, כי הוא בנה עכשיו משהו מאחורה, בנה לו זה לתת לנו, ונחל נסיגת הקוף. או נחיתה פתיבה. עד עכשיו נחתי הרבה, כי כל הזמן הייתי בטיסות, ועכשיו שלושת החודשים האלה, אני כבר לא טסה, אני באת, נוסעת דרת אבות. אז לא ממש נחיתה, יופי, כשאני יורדת מהרכבת, זה גם כמו נחיתה. אוקיי, נעבור מספר 6. עם אור, מפת של אור מאחורה, תורידו את הידיים, מעלים את הידיים למעלה, משפיכה נעודרת, שואפים דרך האף, ונותנים אור לכל העולם במשיכה, לחפך. שאיפה ונשיכה. אז גם כזה תרגיל פיזי, וזו מפיכה נעודרת. וגם נשימה נהדרת, אנחנו נשמים המון, ממלאים את כל הריאות שלנו, כן, אז גם נשימה נהדרת, וגם נתיחה נהדרת, וגם תודעה נהדרת, אנחנו נותנים אור לכל העולם, לכל הגויים, תמיד לתת, תמיד להיות בנתינה, לתת אור נהדרת. אוקיי, איך אנחנו בזמן? בסדר. אם את רוצה לי שבנסה את הציפורים לפוץ, ממספר 6 למספר 15, ונעשה את הציפורים, אני נורא אוהבת את הציפורים, אז יופי לנו, אנחנו נעבור את הציפורים. והיא כולה תוצא והיא דקת כנב זה היה אם לא הסתם הוא אותה כל כך אותה בידה יפה כמו השירים כמו בסתם הציבורים עכשיו עצים בעניין אחד הוא בנה לקט מעשבים תודה רבה, לשבא, יופי. מספר 16 זה הגלגל הענק. יש לך מכן את הגלגל הענק? יש לי, אני חושבת. הגלגל הענק, אנחנו מסובבים את הגלגל הענק, שואפים לכיוון למעלה ונושפים למטה. אפשר לעשות את זה מצד לצד, כן, אפשר להחליף צדדים, איך שאתם רוצות, רוצים. אוקיי,
זה כיף לדמיין שאנחנו בגלגל ענק מעל לעולם ומעלה, מסתכלים למטה על כל העולם, הולכים לבקר חברים שנמצאים ויש בכל מקום בעולם, זה כיף. אז המספר 16, מספר 17, כן, גם מזמן לא עשו מספר 17. נרים עם יד ורגל ו... אני אוהב גם לעשות את התרגיל לאחר, גם בדמייה, בצפת הסוף, זה גם תרגיל בטאי-צ'י, בריחה של הידיים, של הזרועות, הרמת רגליים, גם טוב מריחה סידן, ממש תרגיל טוב. ומספר 18, שזה בעצם, כן, נשימה וזה מביאים, אבל אני אוהב לעשות בין השמיים לארץ, אני אוהב לעשות שלום במרומם, הוא יעשה שלום מלא, ולכל ישראל, ואם הוא, אם הוא עם, הוא עושה שלום, נעשה שלום, שלום עלינו ולכל ישראל, נעשה שלום, נעשה שלום, שלום עלינו ולכל ישראל. יופי לנו. בואו נעשה, יש כל כך הרבה תרגילים שאני רוצה לעשות, אבל אם יש איזו בקשה, אז לפני שאנחנו אומרים, אפשר לעשות משהו. אני רוצה לשתות תה לפני שאני מחבקת אותך. אני יודעת, מי את רוצה תה. אוקיי, אני אעשה לך קצת תה. אז נתחיל קודם כל עם שני מגשים של תה, לא זזים הרבה, נותנים לכל החברים הצידה פה, מאחורה, פנימה, קדימה שלא ישפך, ושוב פעם ככה, ככה. אני בצד אחד, אז פותחים את הרגליים קצת יותר, מגישים את המגש לכל החברים שם, אחורה. חברים, תשתו קצת, אני רוצה דבש, אני רוצה סוכר, יופי לנו, תחלו בידיים, צד שני, או קפה אולי, משהו כזה, קוראים לזה התה הטיבטי, ואו קוראים לזה גם ילדי הדרקון. יופי לנו, מקווה ששתית מספיק, ו... כמה שאירס פה אני אוהבת לעשות בשבילה גם את הנמר, נכון? אז בואו נרים את המסג'ים, מרימים למעלה בשאיפה, ואז... בוא נעשה מתיחת הזאת טובה, ששתי ידיים, למעלה, הצידה, שוב קדימה, הצידה צבע שני, מתיחה נעברת, נצא משיחה הצידה, שאיפה קדימה, זה כיף. יופי, בואו נעשה גם את ה... של הריאות. מה עושים עם על צרבת? על צרבת. צרבת, הסברתי לכם שאני עושה ברגליים, אני עושה בין שני הבעונות. בין שני הבעונות. ויש עוד מקום?
יש גם בכף היד, אומרים שכדאי גם פה בכף היד, ללכת גם פה וגם פה לעשות מסאז' כזה, זה גם טוב. אז אני רוצה עכשיו שתעלו למעלה, כן, תשפו אוויר, תשבו למטה. נכון, נתיב הבוא עושים לגבי כאבי בטן. אנחנו יכולים קודם לסיים את התרגול, נתיבה? בוא נסיים את זה, רק שנייה, אני רוצה לעשות את התרגיל הזה ואז נסיים, אוקיי? אוקיי, אז ככה, מעלים למעלה, אז כן, ושאיפה למעלה, נשיפה, ועכשיו נעשה את זה עם צפיחה פה, אוקיי? השאיפה, עכשיו האצבעות, נשיפה על העקבים, תנסו לעמוד על העקבים לשנייה אחת, ופה צפיחה על הריאות, ממש תרגיל טוב לעוד. שאיפה, נשיפה ותפיחה. שאיפה, נשיפה ותפיחה. שאיפה, נשיפה ותפיחה. אוקיי, אז אתם רוצים שנפסיק, ואתם רוצים לשאול את השאלות שלכם על הבטן וכל זה, זה אפשר. אז רק שנייה. מי רצתה לשאול משהו על הבטן? אני. רק תבטלי את ה... לסגור את ה... היה מצוין. טוב, אז אני אסגור... אני אסגור את הריקורדינג. תודה. בסדר.